אני שיר מערוץ היוטיוב שיר לוי, ואני כאן היום לבדוק את הסושייה ה-100% טבעונית גרין וול שנמצאת בלב תל אביב. אני מאוד אוהבת סושי ואני מאוד רעבה ואני סקרנית להיכנס לבדוק, אז יאללה, בוא ניכנס. חובבת סושי לא קטנה, אני חייבת לומר שממש ממש נהניתי פה במסעדת גרין רול. היו פה כל מיני שילובים מפתיעים שפשוט אין לטבעונים בדרך כלל במסעדות סושי, כמו סלק בסושי או בוטנים. והרול החביב עליי היה הסוויט רול עם הקוקוס הקלוי מעל, זה היה פשוט מתוק וטעים כך גדול. וגם עוד משהו שממש ראוי לציין זה את הספייסי מיונז הביתי שהם מכינים פה מסויה 100% טבעוני, ממש נותן את כל חוויית הסושי הכללית. ובאופן כללי ממש ממש נהננו פה בגרין רול, ואנחנו ממליצים להגיע לבקר. אפשר למצוא את כל הפרטים באתר שלנו בויגן פרנדלי, ואנחנו מקווים שנהנתם ואנחנו נתראה בביקורת הבאה. תודה שצפיתם. ביי!